בראש השנה לובשים בגדי חג, אוכלים אוכל טוב, שמחים. כתוב בירקות שימוני והובה בטור, בסימן תאף קוף פי א', בנוי על שבעולם. אדם יודע שיש לו דין, לובש שחורים, הוא מתעטף שחורים, הוא מגדל זקנו ואינו חותך ציפורניו. הוא נרעש, הוא פוחד, לפי שאינו יודע איך יצא דינו. אבל ישראל אינם כן, אלא לובשים לבנים ומתעצפים לבנים ומגלחים שערם ומחתכים ציפורניהם ואוכלים ושותים ושמחים בראש השנה. מדוע, אומר המדרש, לפי שיודעים שהקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים ומוציא את דינם לכף זכות וקורא להם את גזר דינה. אבל לכאורה יש להיים, הרי הביטחון שיעשה לנו נס הוא רק כלפי כלל ישראל. כל יחיד ויחיד נידון בראש השנה אם יחיה או מי ימות, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, מי בקיצור ומי לא בקיצור, מי במים ומי באש, מי בחרב ומי בחיה, מי ברב ומי בצמא, מי יחיה, מי ימות. אז מדוע הם כן לובשים לבנים ומתעטפים לבנים, מגלחים שערם, אוכלים ושותים ושמחים בראש השנה? לכאורה חוזרת הקושיה למקומה. ויש לא אמה שבזה שנוהגים כך מראה כל אחד מישראל להקודש ברוך את אהבתו לכלל ישראל. נוח לו לכל אחד מאיתנו בשמחת הכלל והצלחת הכלל יותר ממה שהוא חושב על עצמו ועתידו האישי. השמחה שלו היא שמחת הכלל שכלל ישראל ימשיך לנצח. הוא לא שם את עצמו במרכז העניינים, וזו האחדות המיוחדת ומעולה מכולן, שכל אחד שמח בהצלחת הכלל. וזכות האחדות כל כך גדולה עד שאמרו בדברים רבה, פרשה ה' אות י', דורו של אחיו היו ביניהם עובדי עבודת כוכבים, אבל היו יורדים למלחמה ומנצחים. מדוע? כיוון שלא היו ביניהם דילוטורים, בעלי לשון הרע, לפיכך היו יוצאים למלחמה ומנצחים, כי קדוש ברוך הוא אוהב אחדות. כדאי זכות זו שתעמוד לנו לצאת זכאים בדין, ונכתב ונחתם לשנה טובה ומתוקה, שנה שלא יהיו בה גזרות רעות, שנה שלא ישפך דם בחוצות, שנה שנזכה בקרוב בימינו לגאולת עולמים, למשיח צדקנו במהרה בימינו.